להתבגרות. הילד סגור בחדר המון שעות. ואנחנו כהורים חושבים, אוקיי, הוא כבר גדול מספיק, הוא יכול להישאר בחדר ולהתעסק בעניינים שלו. אני גם ככה לא רוצה להפריע, גם ככה קשה לדבר איתם, אז שישאר בחדר שלו, זה שומר על מצב שקט. והוא יסתדר לבד, אז זהו שלא. גיל ההתבגרות זה גיל לא פשוט. זה גיל שנה בין ילדות לבגרות. ואנחנו כהורים עושים את הטעות לחשוב שהם מספיק בוגרים להסתדר לבד. והם לא. הם צריכים אותנו. הם צריכים את ההורים כעוגן לכל דבר שמתרחש עליהם. תחשבו רגע, גיל ההתבגרות זה גיל כל כך מבלבל. אם ביחס לעצמם, אם ביחס לחברה, לקשר שלנו, בין ההורים לילדים. הם מתמודדים עם המון דברים, עם לחץ בלימודים, ואנחנו כהורים חייבים לשמש להם לעוגן. אז אני ממליצה מדי פעם לדפוק בדלת, לשאול מה שלומם, איך הם, איך עבר עליהם היום, אם הם אכלו, אם הם שתו, להזמין אותם לשיחה, להביע התעניינות, להגיד להם שאנחנו אוהבים אותם, שאנחנו כאן עבורם אם הם צריכים משהו. הם לפעמים ינפנפו אותנו ויראו כאילו הם לא באמת מעוניינים. אני מבטיחה לכם שבפנים זה ישמח אותם, וזה ייתן להם תחושה של ביטחון ושל הגנה. כל מה שילד צריך זה המון אהבה והמון חמלה, והבנה שאנחנו כאן בשבילם. זה החוזק הכי גדול שלו. אז שיהיה בהצלחה.